אותי רגליים של האדם. הרגליים שלו נעשות כבדות. האדם הרבה פעמים מאמין ויודע ושמע שיעורים, אבל להתחיל את הצעד הראשון הוא נעצר. נראה לך, אבל נכון זאת, אבל אולי אני... כן, נכון הרב אמר את זה, אבל זה לא עליי, כי אני הרבה יותר גרוע. אתם יודעים כל הסיפורים של יצר הרע, איך לעלות לך אבק עד כיסא הכבוד. הלו. סמך מם, השם שלו זה סמך מם א' ל', זה השם של המלאך. חוש כל הפעור הכי גבוה מכולם בתומעה, זה הוא, זה שרו של עשיו. סמך א', מם א' ל', מלשון סם, סימוי. הוא מלך, א' ל' זה אל, הוא מלך הסימוי עיניים, לעשות את הבן אדם עיוור. לא לתת לך לראות את מה שאתה צריך לראות. יש מישהו שעכשיו רוצה לעבוד עליך. רוצה לעבוד עליך. הוא לא רוצה שתראה שיש לך פה להרוויח 10 מיליון דולר, והוא רב איתך כאילו על 100 שקל שפה. אם תוותר על 100 שקל אלה, הפסדת פה 10 מיליון דולר. את זה לא ייתן לך לראות. מה עושה לך היצר הרע? מתווכח אתך על שטויות, בוא בזמן ש... אתה יודע מה יש מאחורה? מיליארדים, אח שלי. מיליארדים זה גם לא מספר. אין לזה מספר, זה ירושה שאין לה לא קץ, לא גבול ולא סוף. אבל מישהו היה מבין מה זה לרשת עולם הבא, לעולם ירשו ארץ? היה מבין מה זה להגיע לעולם הבא, מה שנקרא, ויבוא יעקב שלם, שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו. רבותיי, להגיע לשמיים שלם, ולא להגיע שבור, מעוך, כתות ונתוק. אם אדם היה מבין מה זה הדבר הזה, היה מוכן למסור את נפשו, אבל עבור כל מצווה הוא מצווה, עבור כל עשה ולא תעשה שבתורה. כל הצרות מתחילות מזה שיש סימוי עיניים, מסתירים לך את האמת.